שלום וברוכים הבאים לפודקאסט שלי, זכאים לדעת. זה המקום בו אנחנו מדברים בגובה העיניים, על זכויות רפואיות, קצבאות, ביטוח לאומי, נכות, תביעות והתמודדות יומיומית מול המוסדות הבירוקרטיים. אני עדי בן שושן, אני עורכת דין מעל 15 שנה. אני עוסקת בזכויות רפואיות, נזיקין, פגיעות גוף, ביטוח לאומי, קרנות, פנסיה ועוד. לאורך השנים אני הצגתי מאות אנשים, חלקם במצבים הכי רגישים ומורכבים, מול הגופים הגדולים שלא תמיד רואים את האדם שמאחורי המסמכים. אני גם אמא, ל3 בנים קטנים. אני חיה את המורכבות של משפחה, עבודה, התמודדות יומיומית, בדיוק כמו רבים מכם. הפודקאסט הזה נולד מתוך שליחות, לעשות סדר, להנגיש מידע חשוב, לתת כלים להתמודד ולהתעקש על מה שמגיע לכם. בכל פרק אני אדבר על נושא אחר. קצבאות, ועדות רפואיות, טעויות נפוצות. אתן גם טיפים למיצוי הזכויות, וגם סיפורים מהשטח. יאללה, בואו, מתחילים. היום נדבר על נכות מעבודה. אתה יודע מה זה נכות מעבודה, שלום? אני צריך לדעת, את צריכה לדעת. אני יודעת, שלום, מה זה נכות מעבודה. מאוד מעניין. אז על מה אנחנו הולכים לדבר היום בפרק? קודם כל, ההבדל בין נכות מעבודה לנכות כללית, מה הקצבאות, מה הזכויות, ניתן ככה קצת טיפים. אבל אתה אמרת לי שיש לי איזה, ככה יש לי חוב אליך. יש לך חוב מאוד גדול, בשבילי ובשביל המאזינים. כן. אז שבפרק הקודם אנחנו דיברנו ככה על נכות כללית, יש לך סיפור ככה מאוד מעניין ככה על התהליך שאת עברת עם הבן שלך. כן. אני עברתי תהליך על ילד נכה, קצבאות ככה אחרות. הליך אחר, יותר מורכב, גם מנכות מעבודה וגם מנכות כללית. כי הבן שלי בעצם הוא עם בעיה שהתחיל, עם עיכוב התפתחותי ככה, ועד גיל 3 מגיע אוטומטית. אתה לא צריך להוכיח כלום. מי שהוא בן 3 חודשים, מגיע אוטומטית. אבל אני בעצם בתור אמא אמרתי, מה פתאום, הילד שלי פיקס. אין לו כלום, אני מדמיינת, הכל יהיה בסדר. למרות שהייתי בטיפולים, ולמרות שהכל, סירבתי להאמין שמשהו לא בסדר. לא פניתי לביטוח לאומי. כי אמרתי, ברגע שתהיה לי את החותמת שהוא לא בסדר, או שהוא נכה, משהו בהתנהלות שלי יהיה ככה שונה. ואני הייתי מאוד לוחמנית איתו, זאת אומרת, לא ויתרתי לו, ואתה תלך ואתה תעשה. והילד שלי התחיל מאוד מאוחר ללכת, ומאוד מאוחר לדבר, ולאכול לבד, הכל מאוד מאוחר. ובגיל, בוא נגיד 6-7, אחרי שאמרתי, טוב, אני צריכה בשביל הבית ספר, בשביל זכויות בשבילו, אולי גם שם סביבה. תראה משהו שאני רואה שהכל בסדר, אולי באמת משהו לא בסדר. פניתי, ועד אז לא האמנתי. לא האמנתי כמה ביטוח לאומי יכול להיות קשה. כשאתה בא בתור הורה, וזה מגיע לילדים שלך, זה מרסק. ואתה צריך לשכנע, ואתה צריך להראות שהוא לא מתפקד, ושהוא לא הולך, ושואלים אותו, ומתייחסים אליו. והוא עוד מספר תיק, כאילו, הוא לא שם של ילד. ואני זוכרת שישבתי והוצאתי את הכרטיס שלי בתור עורך הדין, ואמרתי, איזה כובע אני יושבת פה היום. אמא עורכת דין. אז היא אמרה לי, תחליטי. אמרתי לה, אני שניהם היום, כי אתם תיתנו לו. והם נתנו לו 50%. ובעצם זה לא מה שהגיע לו. וזה היה בערך שהיה בן 6. אבל לא יכולתי להביא אותו עוד פעם, כי זה... אני זוכרת שאמרתי, אני לא יכולה לעמוד בזה עוד פעם. כאילו, אני מכירה את הרופאים, אני אוותר. כמו שלקוחות שלי עושים. אני אוותר, שיהיה לו 50%. זה מאוד משמעותי, זה פחות 2,000 שקל בחודש, ופחות מאוד הטבות וזכויות וחוגים וכל מה שנלווה. ושמתי את זה בצד ואמרתי, אוקיי. ואני חושבת שלא יכולתי לייצג ילדים, זאת אומרת, לא יכולתי להגיד להורים, כן, בואו, אני אעזור לכם, כשאני במקום שנורא קשה. אני באה איתם וכל ילד שהייתי בה, זה היה מבחינתי... אז הייתי עוזרת מאחורי הקלעים, והייתי מלווה מאחורי הקלעים, ולא מייצגת. עד שבעצם אחרי 5 שנים, אמרו לי, לפני שנה, הבן שלך צריך לעשות מחדש. כאילו, הכל ייעלם בגיל 11. באמת לקחתי ואמרתי, טוב, מה יש לו עכשיו? עכשיו הוא עדיין עם כל הליקויים, מה הם יעשו, מה הם יגידו? ובאתי, וביטוח לאומי אמר לי, תשמעי,
עכשיו הכל בסדר. נשאיר את זה. אותו מצב. למרות שאתה מסתכל ואתה אומר, אם ילד באותו מצב ואין התקדמות ואין התפתחות, הנכות צריכה גם לשקף יותר. אמרתי, לא הגיוני, שהכל ככה שיקול דעת של רופא, ובעצם הוא בודק את הבן שלי 4 דקות. 4 דקות, ובאתי כבר יותר חזקה, ועברתי תהליך עם הבן שלי. ואמרתי, אני נלחמת. והגשתי בקשה לתיקון החוק לכנסת. והייתה ועדה בנושא. ופניתי לכל מיני גופים ועמותות. וכי הבן שלי באמת הוא מקרה שנופל בין הכיסאות, וכולם אמרו לי, את צודקת, זה שיקול דעת מאוד מאוד רחב של הוועדה, וגם לא ידעתי מה אני עושה, כאילו, אין לזה שם, איזה מסמכים אני אמורה להביא. ובאמת חקרתי, ואני חושבת שישבתי וחקרתי איזה אבחונים, מה הבדיקות שמשפיעות, את ההצעות חוק ואת החוזרים של ביטוח לאומי, ואת כל ההנחיות של הרופאים, עד שבאתי לוועדה, מוכנה. באתי לוועדת ערר, כמובן בסניף אחר, נסעתי איתו, סניף אחר, נסיעה מאוד ארוכה, ובאתי, והוועדה הייתה 40 דקות. שלא ויתרתי, שכל מסמך יבדקו, שיראו את הכל, ואמרתי, ברגע הזה, אתם גם נותנים לו את הרטרו, מה שמגיע, ובן שלי קיבל 100%. עם הרטרו. כי באמת פה כבר די. כשאתה בא מוכן לוועדה, ועשיתי את העבודה, כי אמרתי, אני שמה עכשיו את כל הרגש, בתור אימא. אני עושה את זה בתור עורכת דין, עשיתי את העבודה, כמו שצריך. אני גם אגיד לך שלא הייתי עושה את זה, בשביל הקצבה. אבל החלטתי לעשות את זה כי אמרתי, חלילה, מחר אני לא נמצאת, ובעלי לא נמצא. ומי ידאג לו? מי ידע מה יש לבן שלי? אז אני כל הזמן חוזרת גם לפרקים שלנו, ואני אומרת, ביטוח לאומי, יש לו חובה לדאוג לנו. זה לא רק הזכות. יש לו חובה לדאוג. והחובה הזאת גם של להם לדאוג לבן שלי, אם חלילה קורה משהו למדינה, ולבן שלי יש גם את הזכות לקבל את מה שמגיע לו. זה לא רק לי אם אני אפצע, או למישהו אם יפצע בעבודה, או אם מישהו יחלה. גם לבן שלי. וכל הזמן אני אמרתי, אתה יודע, אם כנראה כל מה שקרה גם במדינה, אם מחר אני לא פה, הנה, הכל רשום, ידאגו לו, והוא יהיה בסדר. וזה מאוד קשה. וזה תהליך שהוא מתיש. ואני חושבת שהיום אני, כמובן, יותר למודה ואין חכם כבעל ניסיון, גם מבחינה של ילדים נכים ומה להוציא ומה הדרישות. חקרתי, הפכתי את כל אבן וכל מזכר וכל חוזר שיש שם. ובאמת, אני אומרת לכל ההורים שמתמודדים, להילחם ולהוציא את מה שמגיע לילדים. אז זה החוב שלי. שמי, שווה לחכות לחוב הזה. כן. לגמרי. אז אנחנו ככה, אחרי הדבר הזה, הפתיחה הזאת, אנחנו, יאללה, בואו נדבר קצת ולנסות להבין מה ההבדל בין נכות כללית לנכות מעבודה. הבדל משמעותי. נכות מעבודה היא בעצם נכות נגרמת לאדם, כתוצאה מפגיעה בעבודה, בדרך אליה, כשהוא עבד בשליחות המעסיק, הכל במסגרת תפקידו. בשונה מנכות כללית. נכות כללית זה יכול להיות אדם חלה במחלה, לא עלינו, שאין לה שום קשר לעבודה. או מישהו נפצע באירוע בלי שום קשר לעבודה, הלך ברחוב ובאמת נפל עליו עץ. קורה, אבל זה לא קשור לעבודה. אז זה ההבדל. ההבדל המשמעותי הוא גם בסכומים ובהליך מול ביטוח לאומי. נכות כללית זה הליך נפרד, תביעה לנכות כללית, תנאים אחרים, קצבה שווה לכולם, לא משנה כמה הרווחת, ונכות מעבודה זה באמת בהתאם לשכר. כי אם אתה עכשיו שכיר, אתה בעצם משלם ביטוח לאומי מהמשכורת שלך, בהתאם למדרגות שלך, גם אם אתה עצמאי, בהתאם למדרגות הכנסה, אתה משלם את דמי ביטוח לאומי. אז זה מה שקובע אם תיפצע בעבודה, זה לפי השכר. עכשיו, אתה יודע, בעם שמרוויח פתאום 13, 14, 15, מאוד משמעותי לו לקבל את השכר שלו ולא את 4,000 שקל נכות כללית. אז כל אחד זכאי להגיש תביעה? מי שנפצע בעבודה, או עקב תפקידו. בואי, תביא לי דוגמאות, זה מאוד... בדרך לעבודה. הנעתי את האוטו בבוקר, נסעתי בדרך לעבודה, נפצעתי בתאונת דרכים. תאונת עבודה. זכאי להגיש תביעה על תאונת עבודה. הגעתי לעבודה, החלקתי ממים. שברתי חוליה בעמוד שדרה. תאונת עבודה.
לצורך העניין, ישבתי על כיסא, כיסא רעוע נשבר, תאונת עבודה. כל דבר, עובד שעובד במכונות ונחתכה לו האצבע, תאונת עבודה, אוקיי? שליח על אופנוע, שליחויות, תאונת עבודה. אם עצרתי, לצורך העניין, הייתי בדרך לעבודה, אבל לפני שהגעתי הביתה, המסלול שלי קצת השתנה, עצרתי במכון כושר ונפצעתי בדרך למכון כושר, זה לא תאונת עבודה. יש המון חריגים, אבל בעיקרון, כל מה שקשור בעבודה שלך ועקב העבודה. ומה התהליך? תהליך זה כמובן להגיש תביעה, להכיר בך כמי שנפצע בעבודה. זה נותן לך כיסוי ביטוחי לאיבר או לליקוי הרפואי לכל החיים. זאת אומרת, גם מי שלצורך העניין סבל מתמרות וצעקות מאוד קשות, שבגינן פיתח איזו הפרעה נפשית, תאונת עבודה. גם זה. לא, אני שואל באופן כללי, סתם דוגמה, יש תאונת דרכים עכשיו. מה התהליך? אנחנו מרגישים תביעה. להכרה כמי שנפגע בתאונת עבודה. ואז אנחנו מקבלים ישר. לא. אין ישר. אין ישר, שלום. אנחנו אוהבים ביטוח לאומי. אנחנו קודם כל צריך למלא דיווח. לא כל מי שנפגע אומר, נפגעתי טוק טוק תיתנו לי, לא. תמלא דיווח, זה הצהרה. מהמעסיק. אם זה תאונת עבודה, שהמעסיק יגיד, כן, הוא נפצע. נכון? זה נקרא טופס בית למד 250. ואם אני עצמאי? אם אתה עצמאי, אתה מלא את אותו טופס, בית למד 283. שבעצם אתה אומר, נפצעתי בעבודה. לצורך העניין, אתה אדם שמתקין פרגולות. נפצעת בעת התקנת פרגולות אצל לקוח, אתה עצמאי. תביא ראיות שנפצעת שם, שלא היית אצל חבר וישבת ושתית קפה. תביא ראיות, תביא הזמנת עבודה, ממש, תמלא את התביעה. הכירו בך, חשוב מאוד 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 לטופס הראשון, לדיווח, ואז יש תביעה נוספת. זה נקרא בכלל לדמי פגיעה ולהודעה על התאונה. לא הטופס דיווח של המעסיק. אתה זכאי לקבל את ה-91 יום כדמי מחלה מביטוח לאומי, ובעצם אתה מקבל את ה-91 יום ב-100% שכר. וואי, בלבלת אותי לגמרי. מחלה. אני מקבל מהמעסיק? לא, ביטוח לאומי. ביטוח לאומי? כן. לא מהימים הראשונים, אבל ביטוח לאומי משלם את עד 91 יום. שנייה. אם אני שכיר, ואני עובד בעבודה שאני מרוויח, סתם דוגמה, 10,000 שקל. כן. נפצעתי, אז אני תובע את ביטוח לאומי, וזהו, ואני מקבל את הכסף מביטוח לאומי, לא מהמעסיק? יש גם מעסיקים שיש להם הסדר. מה זאת אומרת? שאומר, אתה יודע מה אני אשלם? אני אשלם לך את הימים, ואני אתבע את זה מביטוח לאומי. ככה או ככה עובד לא נפגע. בסדר? יש כמה ימים ראשונים, שאני פחות אכנס לדקויות אם זה כמה ימים ראשונים, מי משלם ביטוח לאומי או מעסיק, אבל בעיקרון, אותו עובד זכאי לקבל 91 ימים, זה נקרא דמי פגיעה. אחר כך מגישים תביעה לנכות. זאת אומרת, התהליך פה יותר מורכב. תביעה לנכות צריכה להתבסס על ההכרה. ביטוח לאומי יכול להגיד, אותו לקוח, שהתקין פרגולות, נפצע, אבל הכירו לו בכתף. ושכחו להכיר לו גם בפציעה בגב. זה משמעותי מאוד. אותו עובד לא שם לב, או המעסיק מילה לו, או התביעה ככה, אתה יודע, מהר באינטרנט, בלי לרדת לפרטים, בלי לראות את המסמכים, הוא הפסיד זכויות. מאוד משמעותי. אז שנייה, אני רוצה להחזיר פה איזושהי שאלה אחורה, מתי צריכים אותך? מההתחלה. איך שנפגעתי? מההתחלה. למה? הנה, באתי להגיד את זה. אני אגיד לך, קודם כל, כי אם המעסיק ממלא לא נכון, או אם המעסיק מגיש את התביעה, או אם העובד מגיש אותה, לפעמים הם לא ממלאים את זה נכון לגבי הליקויים שיכולים להיגרם. לצורך העניין, נפצע בכתף, אבל הוא שכח לרשום גם את הגב. אין לי איך להזיל. אין לי איך לעזור. יש לך איזשהו סיפור מעניין. מאוד מעניין. ספר אותו. יש לי המון סיפורים. אחד מהם, אני לא אשכח, בחורה מקסימה, שהיא עבדה באיזשהו מקום המון שנים, תור מנהלת. ואתה יודע, עם השנים היא מתבגרת, כמו כולנו, והביאו למנהלת צעירה שאותה לקוחה שלי לא באה לה טוב. והתחיל להתעלל בה. לצעוק עליה, להשפיל אותה, שהיא לא טובה, להעליל עלילות. ואותה עובדת חטפה אירוע מוחי. הלכה הביתה מהעבודה, חטפה אירוע מוחי. אבל האירוע מוחי חלף. טיק טק, תודה לאל. והיא באה אליי.
באה אליי חודש אחרי, היא אומרת לי, תקשיבי, שנייה נשים בצד את ההתנהלות מול המעסיק. זה קרה לי בעקבות משאב בעבודה. אבל המעסיק לא ימלא את זה, נכון? שהיא צרחה עליה באותו יום, שהיא השפילה אותה, והעובדים לא יגידו. והצלחתי לאסוף את הכל, למרות שזה החודש. אם זה היה אחרי חצי שנה זה יותר קשה, כבר אנשים שוכחים. ולראות את התיעוד הנכון, ולראות איך אנחנו בונים את החודש, לא רק על האירוע מוחי שהוא לא תיר בנכות, אלא על הנפשי. והוצאתי לנכות נפשית כמשנית לאירוע מוחי, והיא קיבלה המון כסף. כי ביטוח לאומי הכיר בה, כמי שנפגעה בעבודה, בעקבות ההתאמרות הזאת והצעקות באותו יום, הכיר בה מבחינה נוירולוגית ומבחינה נפשית. היא קיבלה המון כסף. אז זה מקרה מאוד משמח. אבל אני דווקא רציתי לדבר על מקרה אחר. על מה? על מקרה שהעובד בא למעסיק שלו, והוא לא דובר את השפה, הוא אומר, שמע, אני לא מבין עברית, אבל נפגעתי בעבודה, בוא תמלא לי את ה... והוא ממלא. והוא ממלא לדבריו. מה זה אומר לדבריו? יפה. אם עכשיו ניקח את העובדי כפיים, שבדרך כלל לא יודעים את השפה, ואני ככה מסייגת, אוקיי? עובדי ייצור, שהוא נחתך וסבל מאוד מחתך רציני מאוד. והוא אומר, תשמע, אתה שלחת אותי להתקנות, ובהתקנה נחתכתי. המעסיק אומר לו, אני לא ראיתי. וממלא לי דבריו. ודחו לי. דחו לו אותו עובד. הדחייה הזאת היא סוף פסוק. המכתב הזה של הדחייה זה סוף פסוק. ההליך הוא ערעור לבית הדין על ההכרה. מאוד קשה. תביא עדים, ראיות, תחקור את המעסיק, תחקור את העובדים. למה? כי העובד לא ידע לתעד בזמן אמת, ולא ידע לבקש שימלאו לו את התפסים נכון, כי הוא לא ידע לקרוא. אבל יש פה איזשהו, אתה יודע, ביצה ותרנגולת, המעסיק, הוא המטרה שלו שהעובד לא יודע את הזכויות שלו. אני לא יודעת אם זאת המטרה. הרבה מעסיקים פוחדים מתביעות, אבל הם טועים. אם אני עכשיו מעסיק, והעובד שלי נפצע, יש לי ביטוח. קודם כל יש לי ביטוח, בואו ננסה ככה, ביטוח הוא ביטוח לאומי. נפגעי עבודה, אני משלמת על העובדים. מי יכול עוד לתבוע אותי? אין. אין כפל. אם הוא נפצע כתוצאה אותו עובד מרשלנות של משהו אחר, שיפנו אליו. אבל אם אותו עובד נפצע, כי אני לא הבאתי לו אמצעי מיגון, או כי אני אמרתי לעובד שלא מבין את השפה, רק תעלה על הסולם ותוריד לי מהמחסן והוא נפל, או תעלה על המלגזה ובכלל אין לו הכשרה והוא נפצע. מן הסתם יש לעובד רשלנות, למעסיק. אז המעסיק מפחד למלא נכון. וזאת הביצה ותרנגולת. ואז הרבה נפצעים. ופה אני חוזר על הדבר הזה, אם לא ידעת, זה לא עוזר לך. בסוף ידע זה נכון. כסף. קודם כל, להתייעץ. זה זכויות להתייעץ. קרה לך מקרה, אל תתעורר בדיעבד. תיקח איש מקצוע. כמו שכואב לך, אגב, אתה הולך יום למחרת או יומיים אחר כך לרופא, אתה לא מחכה שנתיים ולהגיד לרופא, כן, כאב לי אגב לפני שנתיים. יש אירוע, תפנה לקבל ייעוץ מקצועי. אין מה לעשות. כל בן אדם כואבת לך הבטן, משהו לא, אתה הולך לרופא. אתה הולך בזמן אמת. קרה לך אירוע קשה, אתה הולך בזמן אמת. אין מה לעשות. אז מה, איך בכלל מתנהלת הוועדה הרפואית? אוקיי, נגיד, נעשה את קצת לפני הוועדה. הכירו בך באיבר שנפצעת בו, ואז אתה מגיש תביעה לנכות. נכות לפי האיבר. זה ועדה שיושב רופא, והוא בודק איך האיבר הזה נפגע, מה המוגבלות שנגרמה לך, מה אתה סובל, ומה המידה שלו שהוא לא חוזר להיות כמו שהוא היה. הנכות היא לא קריטת איבר. אם איבר לצורך העניין התפקוד שלו, של מפרק כף היד, או אופן התפקוד שלו בככה וככה זוויות, זה 100% תפקוד מלא, כמה הוא נפגע. זאת הוועדה, מה המסמכים, מה התיעוד שצריך להביא, מה לטעון, זה התפקיד שלי. זה גם מה שאני אוכל לשקף מה הוועדה רוצה לראות ולדעת. הוועדה בדרך כלל בפרק הסמוך לפציעה, זה ועדה שבעצם תקבע נכות זמנית, כי הנכות לא תתגבש בסמוך. אבל שנייה, שוב פעם, אז מה יש לנו? יש לנו כמה נכויות, יש לנו דבר ראשון זה נכות זמנית. כן. ואחר כך יקבעו לך צמיתה.
אחרי זה יש לנו נכות יציבה. צמיתה, כן. צמיתה. ומה יש לנו? ויש לנו גם מענק חד פעמים. מענק חד פעמי הוא אם הנכות שלך היא מתחת ל-20. בואי תסביר על כל הדברים. אם אנחנו מדברים על אדם שנפצע וקיבל נכות רפואית בין 9 ל-19, הוא מקבל מענק מביטוח לאומי בהתאם לשכר שלו. בסדר? כל אחד בהתאם למשכורת שלו. חד פעמי. אם הנכות שלך היא נכות צמיתה, מעל 20%, אתה מקבל כל חודש קצבה בהתאם למשכורת. אם אתה בנכויות זמניות, נכויות זמניות בדרך כלל זה מעל 19%, אתה מקבל כל חודש קצבה. יש אפשרות גם על כל מיני תביעות, מה שנקרא נכה נזקק, להגדיל את הנכות הזמנית ל-100%, אם באמת אדם לא חזר לעבוד, לא מסוגל להתפרנס, אז אני עושה עוד כל מיני תהליכים, וגם, אם בעם יש לו נכות צמיתה של 15%, אבל ההכנסה שלו ירדה, והוא לא עובד כמו שצריך באותו מקום, אפשר להגדיל לו את הנכות עם כל מיני טיעונים משפטיים, שלקוחות לא מכירים, עורכי דין מכירים. עוד פעם בירוקרטיה? בירוקרטיה. עוד פעם בירוקרטיה? כן. בואי תסביר לי, איך זה כל זה מתקשר לתביעות מול חברות ביטוח פרטיות? זה חשוב שאתה שואל את זה. באמת שזה חשוב, כי הרבה לא יודעים, אומרים, אוקיי, תבעתי רק את ביטוח לאומי, וזהו, ולא מגיע לי עוד כלום. אז לא. נגיד, אדם עכשיו נפצע בתאונת עבודה, והוא 5 חודשים לא עובד. ביטוח לאומי משלם לו. אבל הוא אומר, ב5 חודשים האלה, אתה רק בנכות רפואית של 20%. אז הוא משלם לו קצבה לצורך העניין של 2,000 שקל, אבל אותו אדם מרוויח יותר, והוא לא חוזר לעבוד. או שבכלל, אתה יודע, לא זמני, זה הקבוע שלו, והוא לא חזר. אז אני אומרת לו, אדוני, יש לך מה שנקרא פנסיה. בפנסיה יש גם רכיב של אובדן כושר עבודה. ואני בעצם תובעת להם את הרכיב של אובדן כושר עבודה, ומוציאה את ההשלמה של השכר. כי אם אתה בתאונת עבודה, אין 100% גם באובדן כושר עבודה, אתה מקבל את ההשלמה. הרבה לא יודעים את זה. וזה מאוד משמעותי, נכון. מי שמקבל נכות מהעבודה יכול גם לקבל אובדן כושר עבודה? כן. תסביר קצת, כי זה נשמע אותו דבר. יש אובדן כושר עבודה כמובן, שזה אם יש ספציפי, מקצוע, אז זה מקצוע. אתה זכאי לקבל לפי המקצוע. אם יש לך נכות מעבודה, כמו שאמרתי מקודם, אתה יכול לקבל מהפוליסה של הפנסיה. שוב, המקסימום זה השכר שלך של העבודה. אתה לא יכול את שניהם את המקסימום. למה חשוב לנו ככה לבדוק כל מסלול בנפרד? לקבל. כי אם עכשיו אנחנו מגישים בתאונת עבודה ודחו, או שקבעו משהו זעום, זה לא סוף פסוק, אתה יכול לקבל את ההפרש מחברת ביטוח. מאוד חשוב שבן אדם יגיד, אוקיי, אם אני עכשיו נפצעתי, והנזק שלי, או לפני הנזק, הרווחתי 100, ובעקבות האירוע אני מרוויח 20, מישהו צריך לשלם את ה-80. המטרה שלי לעזור לו למקסם את כל מה שיכול. מה שאני מבין בסופו של דבר, בכל העניין הזה של עבודה, שאם אנחנו ככה טובים לגבי עבודה, יש לנו פה שני אפיקים, יש לנו תמיד את הביטוח לאומי, ומה שאנחנו לא מצליחים כבכל, הוא לא משלים לנו את כל הדברים, יש לנו גם את הביטוח הפרטי. נכון, נכון. ואנשים לא בודקים את זה. אנשים לפעמים לא שוכחים את הפוליסות. עכשיו יש גם התיישנות בפוליסות האלה, מה שביטוח לאומי לא. ביטוח לאומי בעם יכול להגיד, אוקיי, אני נפצעתי ב-2012, ולהגיש כל חצי שנה החמרות. כל חצי שנה אתה יכול להגיש החמרה, כמובן יש תפסים, ותביעות, בירוקרטיה, אבל אתה יכול כל חצי שנה. באובדן כושר עבודה יש התיישנות של 3 שנים. לא עבדת 3 שנים, תגיש את התביעה. אז לפעמים אני אומרת, תמקסם מה שאתה יכול מכל מקום, ותוציא, ופה אני גם אסייג ואני אגיד עוד טיפ. אם זה נכות כללית, לא מנקים לך מהאובדן כושר עבודה של הפנסיה. אם זה נכות מעבודה, כן מנקים. אז למקסם את מה שאפשר. ואחרי הטיפ הזה, אני רוצה ממך עוד טיפ. עוד טיפ. תראה, אני רוצה להגיד לאנשים באמת שעובדים, בכל סוג של עבודה. אם אתה עובד באיזושהי עבודה שאתה מרגיש שזה עבודות, אין לי אירוע, אבל אני סבל ואני מרים דברים, או כואב לי הידיים, אני מרגיש שאני כל הזמן, יש לי בעיות באוזניים של שמיעה, חשוף לחומרים. אל תזלזלו גם בפגיעות הקטנות האלה. יש מה שנקרא מחלת מקצוע.
כל פגיעה קטנה, בסופו של דבר, מצטבר כל הפגיעות גורמות לנזק גדול. אתם זכאים לתבוע, תתבעו את הזכויות שלכם, לא בטוחים, תבואו אליי. אני אתבע בשבילכם. זה הטיפ שלי. תמיד, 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 ולפנות בסמוך. אל תיזכר בעוד 5 שנים. סתם דוגמה, תאונות קטנה. מישהו בא, נכנס מאחורה ככה. יצאת, החלפתם פרטים, אבל לא כואב. זה תאונת דרכים, אתה מדבר. נכון, במקרה הזה נכון, דוגמה לא טובה, אבל אנחנו יכולים... סבל. כל יום מרים משקלים. אבל כל יום כואב אגב. אבל אם הוא לא הולך לרופא ואומר, אני כל יום מרים משקלים, וכל יום עושה את אותם תנועות, אין לו שום דבר. אבל אם הוא יבוא, ואני אוכל לבדוק את האופן הפעולות שלו, ואת התלונות שלו, ולהוציא את התיק ולבנות נכון, ביטוח לאומי יכול להכיר בו. לי היה תיק שביטוח לאומי, אמרת תאונת דרכים, הכיר על מישהו שעובד כשופל, שופליסט, והוא כל יום חוצב עם השופל, והרטט של השופל בעבודה של החציבה גרם לו לבלטי דיסק ובעיות בגב. ניהלתי את התיק בבית הדין לעבודה, והכירו בו, כמחלת מקצוע לבעיות בגב. זה לא כזה פשוט. זאת אומרת, הפגיעות הקטנות האלה בסופו של דבר יכולות להוביל לנזק מאוד גדול. אז בגלל זה אני אומרת, לא לוותר. אבל לבנות את זה נכון, להתלונן נכון, לתעד את זה נכון, בעולם אחר. טוב, אנחנו רוצים לדבר גם על מיכל? כן. אז בואי נדבר על מיכל. מיכל הגיעה אליי בעצם אחרי שעברה ניתוח מאוד קשה בגב. והיא אמרה, תשמעי, אני העברתי את הניתוח, אמנם עכשיו, אבל אני כל החיים מרימה בעבודה דברים קשים, וכואב לי הגב. אמרתי, טוב, היא אומרת לי, תקשיבי, לפני גם הרמתי, בואי תגישי תביעה על ביטוח לאומי. אמרתי, טוב, אני לא בטוחה שחד פעמי יגרום לכזה דבר, בואי נבדוק. וביטוח לאומי באמת אמר, תשמעי, לא היה כלום שגרם לה. ואז התחלתי לבדוק את כל התיק של הביטוח לאומי. אמרתי, בואי נבדוק. זה היה יחד עם התיק הרפואי שלה, וראיתי שכמה שנים לפני כן, היא גם התלוננה, שהיא הרימה משהו מאוד מאוד כבד בגב, בעבודה, וסבלה מכאב גב, והייתה בביקורת, וביטוח לאומי הכיר לה באירוע הזה. אז אמרתי, רגע, אם ביטוח לאומי הכיר לה באירוע הזה, יכול להיות שהמצב היום הוא החמרה. אז באמת עברתי על כל התיק, ובניתי לה קשר בין האירוע היום, שזה אני מדברת לך 5 שנים, אחרי האירוע שהיה, ובנינו את הקשר, ביטוח לאומי הכיר, והצלחתי להוציא לה, אחרי ועדות ותהליך, קצבה כל חודש. שוב פעם, בירוקרטיה. ובנוסף לזה היא מקבלת קצבה, גם של אובדן כושר עבודה. זאת אומרת, כמה שנים טובות, כי באמת יש לה פגיעה קשה, ומבחינתי מקצועי, כן, עזרתי לאישה הזאת, הבאתי לה יכולת החלמה וסיכוי לדאוג לעצמה, ופחות להיות בלחץ כלכלי, ולהיות עסוקה בבריאות שלה, וזה מבחינתי הכיף במקצוע הזה. ואנחנו נסיים בדוגמה האחרונה שיש לנו. כן. הדוגמה של נילי. נילי זה באמת סיפור מאוד יפה. ולי אישית היה מאוד חשוב. באמת, לקחתי את זה כפרויקט מאוד מאוד גדול. כי דיברנו על זה שאנשים לא יודעים את הזכויות שלהם, וגם את השפה לא, ומאוד מפחדים על לאבד מקום עבודה. ומדובר שם, נילי, כמובן שם בדוי, דוברת את השפה הרוסית, והגיעה לארץ עם ילדים קטנים, היה לה מאוד קשה למצוא עבודה, והיא עבדה כמנקה בבית ספר. והעבודה שלה כללה באמת לעלות, לרדת, לנקות מדרגות, שירותים, זה על הברכיים, עם הידיים, לשפשף, קומות, מדרגות. אני חושבת שהייתה לבד, המנקה היחידה, ואין לי אירוע, זאת אומרת, אין לי משהו שאני יכולה להגיד קרה, אבל היא פשוט התחילה להידרדר מבחינה בריאותית, שהברכיים התנפחו ידיים, היא לא יכולה לשחות סמרטוט, היא לא יכולה ללכת. היא הולכת עם הליכון בגיל 52, היא סיעודית, ובאמת לא חזרה לעבודה, לא הצליחה לעבוד, מצב כלכלי לא טוב, והיא הגיעה אליי, והתחלנו ככה לבדוק, ואמרתי לה, תשמעי, אין לי פה אירוע, אבל אנחנו נבנה את זה כמחלת מקצוע. עכשיו, גם התיק הרפואי ענקי, כי היא לא התלוננה. לא היה לה זמן להתלונן, היא הייתה עסוקה לפרנס את הילדים הקטנים שלה,
והקשתי לביטוח לאומי, שכמובן דחה, אמר, אין פה שום דבר, זה תחלואות קודמות, זה מצב לא קשור לעבודה שלה, יש לה דלקות שלא קשורות, פגיעה בסחוס שלא קשורה, וניהלתי את התיק בבית הדין למעלה משנתיים, שבסופו של דבר ניתן פסק דין מהמם. הכירו לה בכל הפגיעות שלה. יש גבייה, החזירו את זה לוועדה, ביטוח לאומי, היא מקבלת כל חודש קצבה. הוצאתי לה גם מהפנסיה שלה, את הקצבה שלה שהיא תקבל. הוצאתי לה את כל הזכויות שלה, שירותים. ואתה יודע, זה הצדק נעשה איתה. כי זה קרה לה בעבודה. זה קרה לה בעקבות זה שהיא כל הזמן ירדה על הברכיים ועל הידיים ונקטה. אם ביטוח לאומי לא יכיר, אז בשביל מה היא שילמה כל החיים? ועד היום היא בלב שלי, ועד היום באמת אני שמחה שהייתה לי את הזכות להילחם עבורה ולעזור לה. באמת כיף, זה היה כיף. תראה, אחד הדברים שאני לוקח לך מסקנות ככה, או טיפים שאני יכול לקחת, זה לדווח על דברים. כל מה שקובע לכם, לכו לרופא, שיהיה כתוב, שיהיה כתוב במערכת שכואב לכם, שמשהו כואב לכם, כי בסוף התיעודים האלה מצילים. נכון. משהו קרה. ואני אתן לך עוד מקרה שקרה לי באמת, ונסיים איתו. היה לי לא מזמן מקרה שמישהו התקשר אליי בהיסטריה. הייתי ביום חופש. עדי, אני חייב אותך דחוף. קיבל המלצה, עזבתי הכל, באתי, לא ידעתי מי זה, אני לא מכירה, אמרתי דחוף, עורך דין גם אמר לי דחוף, תיפגשי, הוא חייב. ונכנס לי בדלת בן אדם קרוב ל-80. מאוד מאוד נסער, מאוד נעלב ממשהו. שהמעסיק צרח עליו והשפיל אותו. והוא יושב מולי, ואני אומרת, יכול להיות סבא שלי, כאילו, בראש שלי. יכול להיות, אתה יודע, אבא שלי. ואמרתי לו, תקשיב, אין לי איך לעזור לך. מתי זה? הוא אומר לי לפני 2-3. אמרתי, הולך מפה לרופא, ותתלונן. ולא לקחתי, אתה יודע, בא, זה הדבר, אמרתי לו, אין לי מה עוד לייעץ לך, אין פה כלום. ולך תתלונן לרופא. אמר לי, מה אני רופא? אמרתי לו, לך. הוא הלך. ואני שחררתי. וב-10 בלילה אני מקבלת הודעה מהבן שלו. שהצלתי לאבא שלו את החיים, כי הוא עבר צנתור. ויש לי את זה אפילו בהודעות, והיום הוא לקוח שלי. ויום אנחנו נלחם, כי אותו אדם כל כך סבל ממה שהיה באותו יום, שאני במקרה אמרתי, למה חובת דיווח יכולה לא רק להציל חיים, היא יכולה לתת לך יותר מזה, את כל הזכויות, ויותר, היא יכולה לתת לך את הזכויות שלך גם. קרה משהו, לך תדווח. אין מה לעשות. זה הסיפור, וזה סיפור שכל המשרד פה היה בהלם ממנו, אבל זה... טוב, אנחנו כבר צריכים לסיים בסיפור הזה. נכון, תודה רבה. תודה רבה. אז הגענו עד לפה. אם הפרק עזר לכם, אהבתם אותו, שתפו אותו עם מי שצריך לדעת. אפשר גם לדרג אותנו באפליקציה של אפל, ספוטיפיי, לעקוב באינסטגרם שלי, לשלוח שאלות או נושאים שתרצו שנדבר עליהם, ולהיות איתנו גם בפרקים הבאים. זכאים לדעת, ידע וזכות.